אתמול ראיתי סרטון על אלימות מאוד מאוד קשה, חמורים, כואבים מאוד מאוד בתוך מערכת החינוך. אני יודע שזה נושא שמדובר הרבה, אבל אני לא יודע אם נחשפתם לזה, אבל ראינו סרטון, נדמה לי שזה בפתח תקווה הסרטון הזה, אבל זה מעיד על הרבה מאוד דברים שקורים. גם בפתיחת השנה הזאת ראינו הרבה דברים כאלה, והשאלה היא האם אפשר לבקש מיושב ראש, כן? האם אפשר לבקש מיושב ראש גם לפנות כאן, הרב גפני, אתה שומע? אני רוצה לפנות אליך, לבקש אולי כאן ממשרד החינוך, שיציגו את מגוון התוכניות שיש במשרד החינוך, גם פורמליות, גם בלתי פורמליות, שבאמת מדברות ומונעות אלימות, כי הדבר הזה הולך ומתגבר. ראינו את זה עכשיו. אני אומר, אני מקדם ישיבה בוועדה לזכויות הילד, כבר בפתחידת המושב. מעולה. אני רק אומר, בסוף ישנם, יש פה 2 מיליארד. מה, לאלימות בחינוך? כן. אני בחינוך, אני בסוף, יש פה, אני מבין שגם בוועדת חינוך, גם אצלך, יש דיוני. אני אומר, כאן, בסוף אנחנו מעבירים כאן מעל 2 מיליארד, רק בעברות האלה שאנחנו דנים בהם עכשיו. יש מגוון תוכניות שנכנסות. השאלה היא, מגוון התוכניות האלה פועלות גם בהקשר הזה של מניעת אלימות, של יצירת דברים שיגרמו לכך שהסיפור הזה של אלימות בין ילדים וכן הלאה במערכת החינוך לא ילך ויגדל, כי כרגע אנחנו רואים את זה גם בתחילת שנה ועד עכשיו וגם קודם לכן. אז אני מבקש מאדוני יושב ראש, האם אפשר לקבל כאן בוועדה כאן את מגוון התוכניות שנכנסו כדי למנוע אלימות במערכת החינוך? אם אפשר להעביר, זה לא בפנייה הזאת, אבל אם אפשר להעביר, מה הם הארגונים או מה הם התוכניות של משרד החינוך למלחמה באלימות בבתי הספר? שזה הופך להיות נושא בלתי מתקבל על הדעת. אם אתם יכולים להעביר לוועדה ולחבר הכנסת סלח. יש להם דוגמאות מהרחובות. לא, בדיוק. מה התוכניות של משרד החינוך כדי להיאבק באלימות הזאת, שהיא נוראה, מה שהיה השבוע, זה דבר נורא והיום. אתה צודק, אני מסכים איתך.